חלון ההכרה. מטרת התרגיל היא לנקות את ההכרה ממחשבות שאינן רצויות, מילים שתולות מקדמת הדנה, ודפוסי חשיבה והתנהגות הנשלפים כמו באופן אוטומטי, ברגעים המבקשים התמודדות. נבקש להותיר אותה כלוח חלק, או להחליף את התכנים הפחות רצויים, במילים, במשפטים, או בתפילות מחזקות. מוזמנים לשבת על כיסא או על קורסה, כך שיהיה לכם נוח, אבל לא נוח עד כדי כך שתרדמו. נתחיל בהכנסת אוויר מבעד לאף, והוצאה איטית שלו מבעד לפה. האף הוא האיבר שדרכו אמור להיכנס האוויר לריאות, והנשיפה, הוצאת האוויר מבעד לפה, מאפשרת לשרעפת להתחזק ולהתגמש ולרוקן טוב טוב את הריאות משאריות נפח אוויר, כדי שיתפנה מקום לאוויר חדש. בואו ננשום כ10 נשימות מלאות, שאיפות ונשיפות. ניתן להניח יד אחת בתחתית הבטן ואת השנייה באזור החזה. נעשה את זה כדי לקבל משוב לתהליך הנשימה. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. שאיפה ונשיפה. לאט לאט נרגיש איך הגוף נהיה יותר אפוי והנפש יותר שקטה. אנו ממשיכים את תהליך הנשימה, נשימה מודעת, ותוך כדי נצייר בעזרת הדמיון חלון בהכרתנו. ההכרה, החלק המודע להתרחשויות, למחשבות ולרגשות שלנו, היא בת הכוונה. על ידי תרגולים פשוטים ועקביים, ניתן להגיע לעדנות על התכנים שיאכלסו את הכרתנו, תוך כדי עמידה תמידית על המשמר, דרך הלך רוח מדיטטיבי. התבוננות ערה ושקטה. דמיינו את חלון ההכרה שלכם. הוא יכול להיות מעוצב או פחות, פיזי או אמורפי, אבל הוא שם, נוכח לכשתזדקקו לכך. אתם שואפים ונושפים. במקרה שגל מחשבה שאינו מפשרת אתכם לטובה נכנס, היזכרו בחלון ההכרה ותנו לגל הזה לצאת ברכות מבעד לחלון. ברכות מכיוון שאנחנו לא נלחמות, לא נלחמים. אנחנו עקביים, נחושים ועם זאת רכים. לאחר מספר פעמים שבהם תשחררו גלי חשיבה טורדניים, תלמדו שניתן לעשות זאת על כל דבר. פחדים, מחשבות חוזרות ונשנות. גם מחשבות שנחוות כחיוביות ובעצם יש בהן מן הכפייה. וכן, כל עוד שאנחנו סוחבים מהילדות שלנו ואינם מטיבים איתנו. דמיינו כיצד שליחת הגל מעבר לחלון אל האופק מותירה את ההכרה שלכם נקייה וצלולה. גם אם אתם לא מרגישים כך, אמרו לעצמכם את המשפט הבא. אני מנקה את הכרתי והיא עכשיו צלולה. אני מנקה את הכרתי והיא עכשיו נקייה וצלולה. אני מנקה את הכרתי והיא עכשיו נקייה וצלולה.
נשאף וננשוף. עם כל נשיפה נרגיש כיצד הגוף נהיה רפוי יותר ויותר. והנפש יותר רגועה. כל נשיפה עוזרת לנו לנקות את ההכרה. אנחנו כל הזמן בשאיפה ונשיפה. ואם נכנסת איזושהי מילה לא רצויה, רגש שמציף אותנו, אנחנו מיד נזכרים בחלון ההכרה, ונותנים למחשבה או לרגש לזרום הלאה החוצה. החלון הוא דו-כיווני, אבל רק עבורנו. אנחנו מוציאות מה שלא משרת אותנו, ומכניסות ומכניסים רק דברים שמיטיבים איתנו. ניתן לבחור תפילה דתית או תפילה אישית, מילה שמחזקת, משפט שמלווה אותנו. ובמקום התכנים שלא עוזרים לנו, לא משרתים אותנו, אנחנו מכניסות את הדברים החיוביים, את הדברים הטרנסדנטיים, את הדברים שמעבר לנו, את הדברים שאנחנו יכולות להיעזר בהם. אם זה בהתקדמות האישית שלנו, אם זה כרגע במצב הרוח. התכנים שנדאג להוציא או לא להזין, והתכנים שנכניס פנימה, הם אלו שיקבעו מה יהיה בהכרה שלנו. רצוי לסיים את התרגיל תוך כדי תרגול מספר נשימות, ללא כל משימה נוספת. וזאת כדי לגשר בין המצב המדיטטיבי לבין מה שקורה כאן ועכשיו. וכשנסיים, נשאר לשבת או לשכב במקום שאנחנו נמצאות. במקום שאנחנו נמצאים הוא המקום שסיימנו את התרגיל, וממנו אנחנו יכולות ויכולים לצאת חזרה לעולם. ימים טובים. חסד שיתממש והרבה תקווה.